שבס דף סמכתס, השיעור מתחיל בעזרת השם, סוף הדף הקודם, שבע שורות מלמטה, מי תיימד מונבז. למדנו בשיעור הקודם, מונבז דול לפני רבי עקיבא. אוילו מייזיד כרוך הייתה, ושויג כרוך הייתה, לומדים שויגג ממייזיד. מה מייזיד שאויסו לידיה בישה הסמייסה שהוא עושה עבירה, אף שויגג שאויסו לידיה. מזה דורש מונבז, שאדם שלא ידע בכלל שיש כזו עבירה, תינוק שנשבל בין הנוכרים, הוא לא חייב קרום, הוא לא נקרא שויגג, דווקא אם הייתה לו ידיעה והוא שכח. אחר כך עוד מוסיף לפי רבי עקיבא, רבי עקיבא מוסיף לו ומונבז מסכים, שגם אם הייתה לו ידיעה בישה הסמייסה, גם הוא נחשב לשויגג, והגימור עוד מה תבהר, איך הוא נחשב לשויגג, מה הייתה הידיעה שהייתה לו. שואלת עכשיו הגימור, מה הייתה עם אדם מונבז? אומר רש"י, אפילו שמונבז הרי דרש מה מוצינו, שאוילו מייזיד כרוך הייתה ושויגג כרוך הייתה, לא מסתבר לדרוש זאת, כי הרי שויגג הוא ההפך ממייזיד, אז איך אפשר להשוות שויגג למייזיד? לכן הגימור ידע שיש לו מקור אחר. מה המקור האחר? דכסיב תוירו אחס אי אלוכם לא עושה בשגוגו. זה כתוב בפרשה של קורם חטוס על אבירה של אבוידי זורי בשויגג, כמו שהגימור עוד מה תביא. וסומך לי כתוב באותה פרשה ליד זה, והנפש אשר תעשה ביות רומו במייזיד ונרחסו. היקיש שויגג למייזיד. מה מייזיד שאויסו לא ידיה, אף שויגג שאויסו לא ידיה. ודאי שלא באים להוציא לגמרי את השויגג עם השמעוסו, שויגג הכוונה שהוא לא ידע. אלא דורשים ממייזיד, כמו שמייזיד הייתה לו ידיעה, כך גם שויגג מדבר דווקא שהייתה לו פעם ידיעה, אבל אם הוא מעולם לא ידע, הוא לא נחשב לשויגג. וגם, מה שאמרנו, שגם הייתה לו ידיעה בישס מייסה, עוד מעט נראה, ידיעה חלקית, גם הוא נחשב לשויגג. והמערה מוסיף, אם זה המקור, אז למה למדנו בשיעור הקודם שהוא דול לפני רבקי ומקור אחר? דן בנייניו, מה מוצינו? מסביר המערה, לולי מה מוצינו, הוא לא היה דורש את ההקש כך, היה דורש את ההקש, כמו שחכמים דורשים, כמו שהגימור תביא עכשיו, כי הרי לא מסתבר להשוות שויגג למייזיד. שויגג הוא להפך ממייזיד. רק בגלל שיש לו את מה מוצינו, זה מביא אותו לדרוש את ההקש כמו שהוא דורש. ורבונון באמת מברר את הגימורי, אי תוי רחס מה יבדלי. עונה הגימורי מבוי אלו לכדי מקרלי, כפי שיקרא, כפי שלימד רבי ישוע בלי ולברי לבנו. כתוב תוי רחס יהיה לכם לא עושה בשגוגו. הוא כסיב וכי סישגו ולא יססו אס כל המצווה יסו אלה. ואלפינם בו עירייס אומר רש"י, זו אבוידי זורי, מדובר כאן באבוידי זורי, שאיש כולו ככל המצווס. ועכשיו כתוב תוירו אחס, לכל התוירו משמע לדרוש, שגם באבירס אחרות יש חיוב של קורם חטוס. הוא כסיב באותה פרשה והנפש השתס ביוד רומו ונכרסו, וקשו כולום לאבוידי זורי, כל התוירו כולו הוקשה לאבוידי זורי. מה לאלון? דובו שחיובים על זדוינוי קורס ושיגגוי שחטוס. כמו באבוידי זורי, על מה מביאים קורם חטוס בשויגג? על כזה סוג אבוידי זורי שאם הוא עשה זאת במייזיד הוא חייב קורס, כי כתוב באותה פרשה קורס במייזיד. אף כל דובו שחיוב נזדוינוי קורס ועל שיגגו עושה חטוס. מתי מביאים קורם חטוס בשויגג? על כזו אבוירי שבמייזיד יש קורס. על זה צריכים את ההקש למייזיד. צריכים את ההקש שמתי מביאים קורם בשויגג? דווקא לאבוירי כזו שבמייזיד יש עליה חיוב קורס. מבררת עכשיו הגימורי, רבי עקיבא שאל את מונבז למדנו בשיעור הקודם, אם אתה מקיש למייזיד, אז גם אם הייתה לו ידיעה בשס מייסה, הוא נחשב לשויגג? אמר לו מונבז, נכון, טוב שאתה מוסיף על דבריי. מבררת עכשיו הגימור ולא מונבז, שגוגו במאי. אם הייתה לו ידיעה בשס מייסה שאסור לעשות זאת, אז במה הוא היה שויגג? במה הוא שונה במייזיד? הוא נהג גימורי, כגון ששוגג בקורם. כגון לאו דווקא שיש עוד דברים, זה האופן היחיד שיכול להיות. שהוא שגג בקורם, הוא ידע שאסור לעשות אבירה כזו, והוא ידע שאם עושים זאת במייזיד יש חיוב קורס, הוא רק לא ידע שאם עושים זאת בשויגג יש חיוב קורם, גם זה נחשב לשויגג. גם את זה הוא דורש מההקש למייזיד. ורבונון, שיגג אז קורם, לא ישמו שגוג, זה שהוא לא ידע שמביאים קורם, זה לא נחשב לשויגג. מבררת עכשיו הגימורי ורבונון, שגוגו במאי. במה הוא צריך לשגוג? מה צריך שהוא לא ידע כדי שיחייב בקורם? אומר, מביא הגימורי שתי שיטות. רבי יוחנן אמר, לפי חכמים, כיוון ששוגג בקורס, אף על פי שאיזיד בלאו. אם הוא ידע שהאוויר הזו אסור לעשות אותה, ויש לאו שלא לעשות אותה, אבל הוא רק לא ידע שאם עושים אותה במייזיד יש חיוב קורס, הוא כבר נחשב לשויגג שהוא חייב להביא קורם.
ומה המקור של רבי יוחנן? רש"י אומר בקצרה, תוספות מסביר יותר, שהרי המקור למדנו, מאיפה המקור שמביאים קורבן בשוגג? מההקש שרבי ישעיה בלוי דרש, ושם מוזכר קורס. זאת אומרת, מישהו שוגג שהוא לא ידע מהעובדה הזו שבמזיד יש קורס, הוא כבר נחשב שהוא לא ידע את האוויר עצמה. הרי לחכום לא מספיק שהוא לא ידע מה קורם. צריך שהוא לא ידע מה אוויר. מה זה נקרא שהוא לא ידע מה אוויר? שהוא לא ידע שבמזיד יש קורס. אפילו שהוא יודע שיש לב. ריש לקיש חולק, וריש לקיש אומר, כדי שיתחייב קורם לפי חכומים, צריך עד שאיש גוג בלב וקורס. שהוא לא ידע לגמרי מה לב, לא מספיק שהוא לא ידע מה קורס. וכאן יש מחלוקת גדולה בין הראשונים. הרשב"א סובר, לא שריש לקיש הוא, עד שאיש גוג בלב. מספיק שהוא לא ידע שיש לב, אפילו שהוא יודע שדבר זה אסור לעשות מהתרא, אם הוא לא יודע שיש על זה לב, הוא נחשב לשוגג. אבל הרמב״ם ועוד סוברים, לא. לפי ריש לקיש הוא צריך לגמרי לא לדעת מה איסור, הוא חייב קורבן, דווקא אם הוא עשה זאת באופן שהוא חשב שמותר לעשות זאת מן התרא, דווקא באופן זה יש חיוב קורבן לפי ריש לקיש בדעת חכמים. אומר רובי, מה איתי מדרב שמעון בלקיש? מסבירים תוספות, תימא שרבי יוחנן ברור, כמו שאמרנו מקודם, קרא פסוק של קורבן מדבר איפה שיש קורס, על זה עולה שוגג. אבל מה הטעם של ראשים בלקיש? אומר קרו, כתוב בפוסיק, מקורבן של נוסי שחטא בשוגג, אשר לא יישא עושנו בישגוגו ואושם. כתוב אשר לא יישא עושנו, זה עליו, עד שישגוג בלב וקורס שבו, דווקא אז יש חיוב של קורבן. ורבי יוחנן מברר את הגמרא, אי קרא דרב שמעון בלקיש מאי עביד ליה? הוא דורש אותה דרשה אחרת, מבוא אלה לכדתני. כתוב בפוסיק, ובנפש אחס תכתו בשגוגו, מי עם האורץ מביאים קורב. מה מי, המם, מה הוא בא למעט? מי עם האורץ, לא כולם מביאים קורב, פרט למומר. אדם שהוא מומר, אווירה מסוימת, הוא עושה אותה גם במזיד, גם אם הוא עשה אותה בשויגג, לא מביא עליה קורב. רב שמעון לא זורם מאוד, משום רבי שמעון, ממקור אחר יודעים זאת. כתוב, מה שהזכרנו מקודם, אשר לא יישא עושנו בשגוגו ואושים. אשר לא יישא עושנו. מי שישוב מידי עושוי, מי שאם הוא היה יודע שאסור היה נמנע מלעשות זאת, מביא קורמה שגגוסוי. אבל מומר שגם אם הוא יודע הוא עושה זאת לא ישוב מידי עושוי, אין הוא מביא קורמה שגגוסוי. זה רמי שרבי יוחנן דורש מהפוסוק של ריש לקיש. מקשב עכשיו הגימורה, תנן, נלמד בעזרת השם בהמשך במשנה הבאה, אובויס מלוכויס ארבויים חוסר אחס, והמשנה מפרטת, הזויריה, אחוי רש וכולו. ואבינה בו והוקשה לנו מיניון אל הומולים. למה תנא צריך לפתוח הרבו עם חוסר אחס? אני לא יכול לספור לבד. שיאמר, אובס מלוכס, אז הריה, חוירש וכל מי שירצה יספור ויגיע ל-39. ואומר רבי יוחנן, התנא בא לרמז לנו, לתת לנו סימן, שעם אסון כולם בלם אחד, חייב על כל אחס ואחס. הוא בא לרמז לנו, יכול להיות שאדם בשבס אחת יתחייב ב-39 חטויס. שלא תחשוב שאם אדם עשה זויריה וחוירש בלם אחד, זה כמו שעשה זויריה פעמיים שהוא חייב רק חטוס אחת, כמו שלמדנו במשנה. לא. כל מלוכה זה חיוב חטוס בפני עצמו. אפשר להגיע בשבת אחת ל-39 חטויס. עכשיו, איך ממש ככה אז לא? באיזה אופן ששויגג הוא חייב על כל אב מלוכה, ותול לויסאו, או כמה תול דסאו, אבל אב ותול דדידי, או על כל אב הוא חייב חטוס נפרדת, דווקא בזאת דוין שבס ושיגגס מלוכס, כמו שלמדנו במשנה. שאם הוא ידע ששבת, רק הוא לא ידע שמלאכות אלו אסורות, אז כל מלאכה זה חיוב חטוס בפני עצמו. אבל אם הוא לא ידע ששבת, אם זה היה שיגגס שבס וזאת מלוכס, הוא ידע שמלאכות אלו אסורות, אבל הוא לא ידע ששבת, אז כל המלוכס חייב חטוס אחס. כשגוגו בא מזה שהוא לא ידע ששבת, כמו שהגימורת ידרוש לאלון. אז באיזה אופן מעמידים את המשנה, את הרמז של המשנה, שיש חיוב 39 חטויס בשבס אחת, כשהוא יודע ששבס, הכל לא ידע שמלאכות אלה אסורות. עכשיו כך, אם הוא לא ידע שכל המלאכות אסורות, במה הוא ידע ששבת בכלל? הוא יודע ששבת, שיש כזה מושג שבת, ושאסור לעשות מלאכות, אבל הוא לא ידע של 39 מלאכות אלה אסור. איך יכול להיות? בישלם אל הרבי יוחנן דומקים ששוגג בקורס. אף על פי שאיזיד בלב, גם הוא נחשב לשויגג, משכחס לו. כגון יודע לו לשבס בלב, הוא ידע חלק מהמלוכס, מלוכה אחת או כל המלוכס שיש עליהם לב, רק הוא לא ידע שיש חיוב קורס, ועשה את כל ה-39 מלוכס,
כל ה-39 הוא לא ידע שיש עליהם חיוב קורס, אז הוא חייב 39 חטויס. אלו הרב שמעון בן לוקיש דאמר, שכדי שיתחייב בחטו צריך עד שיש גוג בלה וקורא ובקורס, אז כדי להגיע ל-39 חטויס, הוא צריך שהוא לא ידע מכל ה-39 לאווים. דיודע לי לשבס במאי. אם כך, במה הוא ידע ששבת היום? הרי צריך להיות זודן שבס כדי שכל מלוכה יהיה עליה חיוב חטוס נפרד. במה הוא ידע ששבת? ומכאן מביא הרמב"ן ראיה שלפי ריש לוקיש צריך שלגמרי לא ידע שיש איסור לעשות מלאכות בשבת. כי אם לפי הרשב"א קשה, כי הגמרא יכלה לענות, שהוא ידע שיש איסור, רק הוא לא ידע שיש לאו. כך הרמב"ן מוכיח. עונה הגמורים, די יודו בתחומין ועלי בן רב עקיבא. יש מחלויקס בין רב עקיבא לחכמים, בגמור הסויטה, האיסור לצאת מחוץ לתחום בשבת, אדם אסור לצאת מחוץ מתחומו, חוץ ל-2000 אמו. לפי רבי עקיבא, זה מדוירייסו, דורש את זה מפסוקים, הדוי זה מחוץ ליום. לפי חכמים, כל תחומים זה רק מדרבנן. גם לפי רבי עקיבא שזה מדוירייסו, זה לא מן המתס מלוכס. ועל זה אין חיוב חטוס בשויגג. אז הוא ידע שיש שבת, ושבשבת האיסור היחיד שהוא ידע, עליו היחיד שהוא ידע, שאסור לצאת מחוץ לתחום. כל שאר האובס מלוכס הוא לא ידע, זה יראי אחורי שהוא עשה את כל ה-39, בזודין שבס ושיגגס מלוכס, הוא חייב 39 חטאות. מברר את הגימורה, מן טונה מי הוא הטנה להוד את טונו רבונו, מי הוא הטנה ששנה את הברייסה הזו? שנינו בברייסה, שוגג בו זה ובו זה, אדם לא ידע ששבת, והוא לא ידע שמלאכות אלו אסורות. זהו שויגג אומו בתוירה. זה השויגג הפשוט ביותר, על השויגג הזה אין מה לדון, ברור שהוא נחשב לשויגג, הוא לא יודע לא ששבת ולא שמלאכות אלה אסורות. אותו דבר, איזיד בו זה ובו זה, אדם יודע שהיום שבת, והוא יודע שמלאכה הזו אסורה בשבת, זוהי מזיד אומו בתוירה, זה המזיד האורגינלי, המזיד שאי אפשר לחלוק עליו. שוגג בשבס ואיזיד במלוכס, הוא לא ידע ששבת היום, אבל הוא ידע שמלאכות אלה אסורות בשבת, רק הוא לא ידע שהיום שבת. ולכן הוא עשה את המלוכס. הוא ששוגג במלוכס ואיזיד בשבס, הוא ידע שהיום שבת. אבל הוא זרק, כי הוא לא ידע שאסור לזרוע בשבת. אוי, שאומר, הוא יודע אני שמלוכה זו אסור. הוא יודע ששבת, והוא יודע שאסור לזרוע בשבת. אבל הוא זורע בעודו אומר, אבל אין הוא יודע שחיוב אינו לא קורב מולוי. גם בכזה אופן חייב קורב. כמן, כמי הולך את הברייסה הזו, כמומבז, כלפי חכומים, הוא לא נחשב לשויגג. דווקא למומבז מספיק שהוא לא ידע מה חיוב קורם כדי שיחשב לשויגג. אומר הבאי, הכל מועדים בשבוע אז ביטוי, שאין חיוב אינו לא קורם עד שאיש גויג בלב שבו. אדם שנשבע לשקר, נביא קורם אוי לבי ירד אם הוא עשה זאת בשויגג. ויש שתי אופנים, או שהוא נשבע אני אוכל היום, ובסוף עבר היום והוא לא אכל, בשויגג. או שהוא נשבע שהוא כבר עשה איזה פעולה שהוא אכל, ובאמת הוא לא אכל. כמו כן, או שהוא נשבע שהוא לא יאכל והוא אכל, או שהוא נשבע שהוא לא אכל ובאמת הוא כן אכל, או שהוא נשבע שהוא אכל והוא לא אכל. בכל האופנים האלו הוא חייב קורב, אבל דווקא שזה היה בשויגג. אומר הבעיה, כולם יודעים שהחיוב קורב מועיל ויורד, זה דווקא אם הוא שגג בלב. מה נקרא הוא שגג בלב? אומר רש"י שהוא נשבע שהוא לא יאכל, ובשעה שהוא בא לאכול הוא שכח מהשבועה והוא אכל בעודו שוכח. זאת אומרת שהוא שגג בלב, הוא לא ידע מעצם האיסור שהוא עושה עכשיו, כי הוא לא זוכר בכלל שהוא נשבע שהוא לא יאכל. כך מפרש רש"י. תייסס אומרים זה לא נקרא שהוא שגג בלב, הוא שגג בזה שהוא לא יודע עכשיו שהוא לא זוכר שהוא נשבע. לכן תייס מפרשים שהוא שגג בלב, הוא לא זכר לגמרי עם האיסור לעבור על שבועתו. המהר"א מסביר למה רש"י לא רצה לפרש כמו תייספס, כי הרי בתייספס מבואר שבשעת השבועה הוא צריך לדעת שאסור להישבע לשקר. אז לא מסתבר שבשעת השבועה הוא זכר, ומיד אחר כך הוא שכח, בעודו אוכל הוא כבר שכח מעליו. ולכן רש"י עדיף לומר שמדובר שהוא שכח מזה שהוא נשבע. הכל פונים, אומר הבאי, הכל מועדים שדווקא זה נקרא נחשב לשויגג. בברר את הגמורה, הכל מועדים מן, מה הכוונה הכל מועדים? מסביר רש"י, לא יכול להיות שהבאי עולה על המחלויקס של מונבז וחכומים. שבכל החיוב חטוס, לפי מונבז, מספיק שהוא לא ידע מה חיוב קורם כדי שיחשב לשויגג. אבל כאן בשבועז ביטוי, לא מספיק שהוא לא ידע שיש חיוב קורם. צריך שהוא ישגוג בלב. לא יכול להיות. למה שמונבז יודע בשבועז ביטוי?
כמו שהגימורת אומר, שהוא הסביטו איזה חידוש שיש קורבן. אז אם בשאר קורבנות אומר מומבז שמספיק שהוא שוגג בקורם כדי שיחשב לשויגג, ודאי שבשבוע הסביטו שהקורבן הוא חידוש, ודאי שמומבז סובר שמספיק שהוא לא יודע שיש חיוב קורם כדי שיחשב לשויגג. אלה בהכרח מה הכוונה הכל מועדימן, רבי יוחנן. רבי יוחנן שנחלק הריש לוקיש, והוא אומר בדעס חכומים, שנכון ששיגג הסקורם לא נחשב לשגוגו, אבל לא צריך שהוא לא ידע מעליו. מספיק שהוא שגג בקורס, אפילו שהוא יודע מעליו, גם הוא נחשב לשגג לפי חכומים. אבל כאן בשבוע הסביטוי, מודה רבי יוחנן שמתי הוא נחשב לשגג לפי חכומים? לפי מומבז, מספיק שהוא לא ידע שיש קורם. לפי חכומים צריך שישגוג בלב. פשיטה. קיקו אמר רבי יוחנן יחדאי כקורס. בכזו עבירה שיש קורס במייזיד, אומר רבי יוחנן. לפי חכומי מספיק שהוא לא ידע מהקורס כדי שיחשב לשגוגו בעצם עליו והוא כבר חייב קורם. אבל לא חדלה כקורס, אדם שעובר על שבועתו במזיד אין חיוב קורס. לא? אז ברור שמתי הוא יחשב לשויגג דווקא אם הוא שכח מעצם השבועה, או כמו שטייס מפרשים, שהוא שכח מעצם הדין שאסור לעבור על שבועתו. עונה הגימורה, לא. אפשר כן להבין שרבי יוחנן גם כאן סובר לפי חכומי שמספיק אפילו שהוא יודע מעליו. מה? סל כדאי תוך המיני, אויל וחייב קורם חידושו. כל החיוב קורם בשבוע הסביטו הוא חידוש. זה בכל התרו כולו לישכחון לב, לב גרידה, בלי חיוב קורס, זה מייסה לקורם. ואוכה מייסה, הלב בלי קורס במייזיד, יש חיוב קורם בשויגג. ואוכה מייסה. אז בגלל שיש בזה כזה חידוש גדול, אולי כאן, כי שוגג בקורם נמל חייב. אולי גם כאן אמר רבי יוחנן, שלפי חכומים לא צריך שהוא ישגוג בלב. במה הוא ישגוג? כאן מודים חכום למומבז, שמספיק שהוא לא ידע שיש חיוב קורם בשויגג, כדי שיתחייב בקורם משהו אז ביטוי. קומה השמלון? לא. כאן רבי יוחנן מודה, שלפי חכומים, כדי שיתחייב קורם הוא צריך לשגוג בעצם עליו. אבל אם הוא יזיד בלב, אין כאן שויגג, שגם בזה חכומים חולקים על מומבז, ששיגג אז קורם לא ישמוש גוגו. מקשה גימור על הבעיה, מייס ולמדנו בברייסי. איזהו שיגגס שבועס ביטוי לשאובה? אז רש"י מסביר, שבועס ביטוי להבור, ברור מה הכוונה שויגג. אדם נשבע שהוא לא יאכל, אחר כך הוא שכח מהשבועה והוא אכל. זה שויגג כמו שאמרנו מקודם. אבל לשאובה, מה זה נקרא לשאובה? שאדם עשה איזה פעולה, ואחר כך הוא נשבע שהוא לא עשה את הפעולה הזאת. למשל, אדם אכל, ואחר כך הוא נשבע, לא אכלתי. באיזה אופן יש חיוב קורם? איזה שגג יכול להיות? מה תאמר? שהוא שכח שהוא אכל. זה שהוא נשבע שהוא לא אכל, כי הוא שכח שהוא אכל. בכזה אופן דורש את הגימור בשבועס שאין חיוב קורם. כי כתוב בפוסק עוד דום בשבועה. צריך שיהיה אדם משעת שבועה, שידי תויעו לו בשעת שבועה. להפוקה, אם הוא שכח את העובדה שהייתה ולכן הוא נשבע אחרת, אז הוא נקרא אונוס ולא חייב קורם. אז איך יכול להיות כן שויגג על שבוע הסביטו לשאובה? אומרת הברייסה שאם אומר יודע אני ששבוע זו אסור. אני יודע שאני עכשיו נשבע לשקר ואני יודע שאסור להישבע לשקר. אבל אין יודע אם חיוב נלו קורם כשנשבעים בשויגג או אלוהי. חייב. אז רואים שבשבוע הסביטוי מספיק שהוא יהיה שויגג בחיוב הקורם להיחשב לשויגג, לא כמו הבעיה. או נהגי מורה, או מני מומבזי. מומבז, כמו שהוא סובר בכל התוירו כולו, שאדם שהוא לא ידע מהקורם גם הוא נחשב לשויגג, כך הוא סובר גם בשבוע הסביטוי. אבל לפי חכומים שצריך שהוא ישגוג בעצם העבירה, אז גם לרבי יוחנן שמספיק שהוא ישגוג בקורס, אבל כאן אין קורס, כי צריך שהוא יהיה שויגג בעצם העבירה. וממילא אומר רש"י, באמת לפי חכומים שחולקים על מומבז, לא שייך להביא קורם על שבוע הסביטו לשאובה. כמו שיטס רבי שמואל בגימור השבועס, שבאמת כל החיוב קורם שכתוב בשבוע הסביטוי, זה דווקא בשבוע לא אוסיד. בשעה שהוא אכל, הוא שכח מהשבועה. אבל באופן של לשאובה, לא שייך חיוב קורם. כי אם הוא לא זכר מהעובדה ולכן הוא נשבע, זה מתמעט מאוד בשבועה. ואם הוא זכר מהעובדה והוא זכר שאסור להישבע לשקר, ממילא אפילו שהוא שגג בקורם נחשב למזיד ולא חייב קורם.
מביאה עכשיו הגיבור בסוגריים נוסח אחר למה שלמדנו. רש"י דוחה את הנוסח הזה כמו שנראה. לישנה אחרינה, הגיבור שאלה ככה. אמרנו בברייסה, שיגי השבוע הסביטו לשעובר, שאם הוא יודע אני ששבוע זו אסורו, אבל אין הוא יודע אם חייבים לו קורם אלוי, חייב. מני, כדעת מי הולך את הברייסה? אילי ממומבז פשיטה. אשתה בכל התרו דלאו חידושו החיוב קורם, כי במזיד יש קורס, בשויגג יש קורם. אומר שיגי גס קורם שמוש גוגו, אוכה בשבוע הסביטו דחידושו, שגם שאין קורס על המזיד יש חיוב קורם בשויגג, לא יקול שכן שמספיק שהוא ישגוג בקורם שיחשב לשויגג. אלו לאו רבונוני, וכאן מודים חכמים למומבז, וטיוב תדע הבעיה, טיוב תן. רש"י דוחה את הגרסה הזו. הוא טוען, זה לא כזה פשיטה. שהרי בכל התורה כולה לפי מומבז, שויגג שייך בשתי אופנים. גם אם הוא שגג בעצם עליו, הוא ידע פעם אבל הוא שכח, וגם כשהוא שגג בקורם. לכן הברייס אומרת, בשבוע אז ביטוי זה אחרת. אם הוא שגג בעצם עליו, זה יתמעט מאוד בשבועה. דווקא באופן שהוא שגג בקורם, דווקא אז יש קורם, לכן רש"י דוחה את הגרסה, תיסס מיישבים את הגרסה הזו. ואומר אביי, הכל מועידים בתרומה. בתרומה, זר שאוכל תרומה, תרומה מותרת רק לקויאנים, זר שאכל תרומה, אם הוא אכל בשויגג, חייב לשלם לקויאנים קרן וחוימש, יוסיף עוד חוימש על השווי של התרומה שהוא אכל. אם הוא עשה זאת במזיד, אין חיוב חוימש, הוא חייב מיסה בדשומיים. הכל מועידים בתרומה, שאין חיובין לו חוימש, עד שאיש גויג בלב שבו. אומר רש"י, מה הכוונה? הוא לא ידע שזה תרומה, הוא חשב שזה חולין, זה נכוונה איש גויג בלב שבו. ושוב, אמר שועם, הרם, כולם מתקשים, למה רש"י לא מפרש כפשוטוי? שהוא שגג בלב, הוא לא ידע שאסור לזר לאכול תרומה. ואמר רם מיישב, למה רש"י כתב כך? אין שום. מברר את הגמור, הכל מועידים מן, רבי יוחנן. שרבי יוחנן שהוא סובר בדעס חכומים, שמספיק שישגוג בקורס כדי שיחשב לשגגה בעצם העבירה ונחשב לשגג לעין חיוב קורם, כאן הוא לא חייב חוימש עד שישגוג מעצם עליו. פשיטה. כי אומר רבי יוחנן איכד איכה קורס במזיד. איכד אליכה קורס, לא? עונה גימור מאוד אתי ממיסה שיש ביסה בלי שמיים על חיוב ואכילס תרומה במזיד במוקם קורס המדס. וכי שוגג במיסה נעמי לחייב. הוא ידע שלזר אסור לאכול תרומה, והוא ידע שזה תרומה. הוא לא ידע שבמזיד יש חיוב מיסה בלי שמיים. זה גם נחשב שהוא לא ידע מחומרת האוויר וחייב קורם. וחייב חוימש, לא קורם. קומש מלון, לא. כאן רבי יוחנן מודה שלפי חכמים החיוב חוימש הוא דווקא שאיש גוג בלב. כך אומר אביי, רוב וחולק, רוב אומר, לא. באמת מיסה במוקם קורס ומדס וחוימש במוקם קורם כהם. וכמו שבשאר דברים, בשאר הווירס, מספיק שהוא ישגוג בקורס כדי להתחייב בקורם, אפילו שהוא יודע מעצם עליו לפי חכומים, כך גם לפי חכומים, לפי רבי יוחנן בדעת חכומים, כך גם בתרומה, מספיק שהוא לא ידע מזה שיש מיסה בדי שומיים במזיד, כדי לחייב אותו חוימש. עומר אבונה, נושא אחר לחלוטין. אדם שאויו מהלך בדרך, אוי במדבור, ואינו יודע אם עושה שבס. הוא איבד את חשבון הימים, הוא לא יודע מתי שבת. מוינה שישו יומים ומשמר יום אחד. כמו שנראה את הקונס חכומים שיזכור את המושג של שבת, אז היום שהוא נזכר שהוא איבד את החשבון, זה אצלו נהיה כאילו יום ראשון, והוא מונה שישה ימים, יום השביעי שבת. עוד מעט נראה במה זה, במה זה נקרא אצלו שבת, מה הוא עושה. חיה ברעב או אמו. אחרת, משמר יום אחד ומוינה שישו. אומר רש"י, את היום שהוא נזכר בו שהוא איבד את החשבון, הוא לא יכול לעשות אותו לשבת, כולי כבר עשה מלאכות. אלא, זה היום הזה הוא כאילו יום שישי אצלו, למחרת שבת, מוינה שישו וככה, הלאה. במייקו מפליגה, מסבירה הגיבור עם מרסו ורבונה סבר, כבריאוסה של אילום. כמו שהעולם נברא ביום ראשון, יום השביעי שבת, כך גם אדם זה. ומרסו ואחיה ברב סובר, קודמו ראשון, עודמו ראשון הוא נברא ביום שישי, מיד הוא שמר שבת, ושישי יום ימכר גם נוהג אדם זה. מקשה הגימור עם מייס ולמדנו בברייסה, הוא יום מהלך בדרך ואינו יודע ים עשה שבס, משמר יוי מחוד לשישו. אחרי שהוא ספר שש ימים, הוא משמר יום אחד. מי לב מוי נשישו משמר יוי מחוד. קושיה על חיה ברב, דוחה הגימור אלוהים, משמר יוי מחוד ומוי נשישו.
עקשה הגימורי יוחם משמר יוי מחוד לשישו, שהוא כבר מנה, משמר יוי מחוד, אומי נשישו מבוילי. ואוי טניה בעוד ברייסה, אוי יום ההלך בדרך ובמדבר ואינו יודע מוס השבס, מוי נשישו משמר יוי מחוד, תיובת, תדע רבחי ברב, תיובת. אומר רובי, זה שהוא משמר שבת יום אחת, זה הכל לזיכרון באלמה. אבל למעשה, כל יום ויום שהוא עומד בו, זה ספק, אולי זה שבת. סופק, סופק דוי רייסה לחומרי. אסור לו לעשות שום מלאכה. ממילא בכל יום ויום מויסלוי, כדי פרנוס עושה. פיקוח נפש, דויך הכל היותר כולו. מותר לו כל יום לעשות מלאכות, כדי שיהיה לו פרנסה, כדי שיוכל להישאר בחיים. לא יותר מזה. אבל יותר מזה אסור לו לעשות. בר מהו יוימה. באותו יום שהוא משמר, הוא גם את זה לא עושה. התייסס אומרים, ללכת, הוא הולך כמה שהוא רוצה בכל יום, כי אם לא, הוא יישאר תמיד במדבר, הוא לעולם לא ישמור שבת. מותר ללכת אפילו מחוץ לתחום. אבל שאר מלאכות אסור לו. שואלת הגימורה, והוא יוי מלימוס, באותו יום שהוא גם לא עושה מלאכות לפיקוח נפש, הוא ימות. עונה הגימורה, דוד מת, מוי שתי פרנסות, ביום שישי שלו, הוא עושה מלאכה לשתי פרנסות לשתי ימים. שואלת הגימורה, ודין ממעט מוי שבת סבוי, הרי לא יודע מתי שבת האמיתית. אולי מה שהוא סופר לשישי, אז זה שבת, ואם הוא עושה מלאכה גם למחר, הוא עושה מלאכה שלא לצריך פיקוח נפש. אלו באמת חוזרת הגימורה, כל יוים ויוים, אויסלוי פרנסוסי מצומצם, אפילו ההוא יוימה שאצלו זה שבת. שאלת הגימורים, כך והוא יוימה במים מינקרלי? במה זה ניכר ששבת אצלו? הרי כל השבוע הוא עושה רק את המינימום, וגם ביום זה עושה את המינימום, אז במה זה שבת? עונה הגימורי בקידוש ועבדלתי, הוא עושה קידוש, עבדולה, יש אומרים גם מתפלל תפילות שבת. אומר רש"י לזיכרון בעלמא, שיהי לוי שם יוים חלוק משאר יומים, ולא תשתכח שבס ממנו. אומר רובה, אם היום מכיר מקצס היום שיוצא בוי, אוי שמלוכה כל היום כולי. מה הכוונה? לא שהוא זוכר באיזה יום הוא יצא, רק הוא זוכר היום יום שלישי ליציאתי. לפני 3 ימים יצאתי, היום יום רביעי ליציאתי. ממילא, כשהוא מגיע ליום שמיני ליציאתו, זאת אומרת אותו יום בשבוע שהוא יצא, אז באותו יום הוא שמלוכה כל היום כולי, כי הרי בשבת הוא ודאי לא יצא. הוא יצא מקום יישוב ששם הוא ידע את חשבון הימים. ולכן ביום זה יכול לעשות מה שהוא רוצה. שער הימים, לספק שבת, הוא עושה רק מינימום. באמת כתוב, אם הוא יכול להספיק באותו יום לעשות לכל השבוע, הכי טוב, אם הוא לא יכול, אז הוא יעשה בשער הימים את המינימום שהוא חייב לפיקוח נפש. שואלת הגימורה פשיטה, למה לא? ברור שהוא לא יצא בשבת. עונה הגימורה, העיקר החידוש של רובה, שדווקא באותו יום, ולא בשתי ימים. מה? מה עוד אתם מקים נשאבס לנופי, כמו שברור לך שבשבת הוא לא יצא, במה לשאבס אינם לנופי? ביום שישי אדם לא יוצא לדרך ארוכה. והאינם הם מקסימום מחמישה בשאבס לנופי, מקסימום יצא ביום חמישי, לישטר אל אלמי בד מלוך את ריו אימה. אז יהיה לו מותר ביום השמיני ליציאתו, וביום התשיעי ליציאתו, כך הלאה, כל פעם, לעשות מלוכס. כי לא בשבת הוא יצא, ולא ביום שישי הוא יצא, השתי הימים אלו יהיה ודאי לא שבת. קומש מלון לא. זימני נמש כך שיירתם. לפעמים מזדמנת לשיירה ביום שישי ומקרה ונופיק. ולכן ביום השמיני ליציאתו מותר לעשות מה שהוא רוצה. ביום התשיעי לא. ביום התשיעי יש חשש שהיום הוא שבת, כי יכול להיות שהוא יצא ביום שישי והיום שבת. ולכן מותר לעשות רק את המינימום לפיקוח נפש. אבל ביום השמיני ליציאתו מותר לו לעשות הכל, כי בשבת הוא ודאי לא יצא. אז היום ודאי לא שבת. עד כאן דף סמכתס.